משהו או מישהו עבר דרכו התולעת הזה? אנחנו חברות מגיל 3. אני רואה שמשהו עובר עלייך. לא, אביגיל, לא, אבל זה לא אוף! זה קוונטומטר 7568, והוא מאתר קרינה של חפצים שעברו בזמן. זה המחסן של אבא שלי, הוא אף פעם לא מפתח אותו, זה בסדר. 4,800 שקל בשביל מחסן ישן ועוד עזר לי ולקח את כל הזבל? אבא, היה לנו דברים במחסן הזה. מה? אף אחד לא אמר לי. אז אני צריכה ללכת, אז או שתמצאו לי את המשקפת או שתקנו לי חדשה. אני לא מבין, איך המשקפת שלך הגיעה אלינו מלכתחילה? אבא, גם לי וללילה היו דברים במחסן הזה. אתה יכול בבקשה לעשות משהו? זה שקנה את המחסן לקח הכל. מי זה בכלל? אשר ארנון מהיישוב. אשר ארנון, אבא של אביגיל, חברה שלי? כן. לא מאמינה שזה קורה לי. אז תדברי איתה. זה מסובך עכשיו. אתה יכול להתקשר אליו בבקשה? אני ניסיתי כמה פעמים, הוא לא עונה. טוב, אל תדאגו, יהיה בסדר, אני אדבר עם אשר ארנון, אני מקווה שהוא לא יעשה בעיות ויחזיר לנו את הדברים. יהיה בסדר. תקשיבו, יהודה חייב ללבוש את הבגדים שלו כדי לחזור הביתה. שום דבר מהעבר לא יכול להישאר בהווה. האמא מוכרת המחסן, מכרה את המשקפת והסמלה. כן, ברור. לא, זה מה שהגביל שאל אותנו. הלל, אתה גאון! מישהו יכול להסביר לי מה זה גבילה? אני לא מבינה כלום. הלל, אני אלך ללמוד עם הרב רימון וככה נוכל להתקדם. ואתה ויהודה בינתיים תלכו עם אבא כדי להשיג את ה... מה את עושה? ביתך. הלל, תחזרי הביתה, אני אחזיר לך את המשקפת, אני מבטיחה. רק בתנאי שתפסיקי לעקוב אחריי. כן? ראיתי איך שמרת על המשקפת. מעכשיו אני לא עוזבת אותך. ככה? ככה. כבר, נו! שמואלים. כן, האלגוריתם שלי קצת נתקע. תחכו שהקוונטומטר יצליח לקלוט מספיק קרינה. כן. כן, אבל... אז בינתיים תשבו בשקט ותחפשו משהו חשוד. ובלי שטויות בינתיים. זה יכול לקדם אותנו יפה מאוד. יש שאתה פותח עיניים, לא מפספס משהו. אני לא מבינה למה את מתעקשת לבוא אחריי. לי אסור ללמוד עם הרב רימון? המשנה היא של כולם, אפרת. את יודעת שאם אמא שלי או אמא שלך יראו אותנו ביחד, הם יתעצבנו. זכותם. סליחה שהפחדתי אותה. רק רציתי לעזור לך לחשב כמה זמן נשאר עד שהשינוי בעבר יהיה בלתי הפיך. אם תרצי עזרה, זה הלינק לחישוב על פי הנוסחה שפיתחתי. positron.com/quantum calculator. בידידות, דוקטור יודפת פוזיטרון. מה זה היה? חשבתי להיות כזאת חטטנית? אני לא חטטנית, סתם התעניינתי. לא כל דבר הוא עניינך. הן מאוד חשודות. כן. וואלה, משעמם פה. שלום לכולם. המשנה שלנו, כמו משניות רבות במסכת, עוסקת בשאלה כשאדם מכר דבר מסוים, במקרה שלנו בית. מה בדיוק כלול במכירה? יש ספק לפעמים, כשאדם מכר בית, למה הוא התכוון? הכי טוב כמובן להסביר שאדם מתכוון לזה ולא מתכוון לזה, אבל אם הוא לא הסביר, זה כולל את ארון הספרים, זה כולל את השולחן, מה הוא בדיוק מתכוון? עכשיו, ברור שהכי טוב להגדיר בצורה ברורה מה כלול במכירה, אבל לפעמים אנשים לא מפרשים את הדברים בצורה ברורה. ואז מתחילות הבעיות.
אינני מבין מדוע קופיקו יגע. אולי זה גם בגלל המסע בזמן? מה? מה אתם אומרים שם מאחורה? איש נחמד, אשר ארנון, אני מקווה שהוא לא יעשה בעיות. מה כל כך דחוף לכם שקית עם בגדים ישנים? הם חשובים, אבא. תסמוך עליי. יהודה זקוק להם. הלל, חבר שלך נראה קצת עייף, לא כדאי להחזיר אותו הביתה? ההורים שלו לא ביישוב כרגע, אז הוא ביקש להיות איתנו, אם זה בסדר. ברור. אני שומע לכם על צד גבילים. לימוד תורה. לך זוכר את המשניות בעל פה? זוכר אני, אך רבים מחבריי הם אינם זוכרים. אם אינך מעוניין למכור, הרבה הם מוכרים בסוף. חלילה, חלילה, רוצה אני. רבי יעקב יודע מכך? דומני שירצה להגדיל תורה או לדירה. הרי אני מוכר לך את הקולמוס, הכסף והגבילים ב14 זוזים. העיקרון הוא שהולכים לפי לשון בני אדם. כשאדם אומר בית, והוא לא מפרט מעבר לזה שום דבר, האם הוא מתכוון למכור את החלונות, את הדלתות, את הרהיטים? טוב, אף אחד לא מוכר בית בלי חלונות ודלתות, ורהיטים רוב הפעמים בעל הבית לוקח לדירה הבאה שלו. את צודקת, זה העיקרון של המשנה שלנו. כשאני אומר בית, יש דברים שאני מתכוון אליהם וכולם מתכוונים אליהם, וזה כלול במחירה. ויש דברים שאנשים לא מתכוונים אליהם, והדבר הזה לא כלול במחירת הבית. לדוגמה, המוכר את הבית, מכר את הדלת, אבל לא את המפתח. מה זאת אומרת לא מכר את המפתח? מה אני אעשה בדלת בלי מפתח? או במפתח בלי דלת. הכסף, היא ריקה. היי, ג'ו. דייק בדבריי. אמרתי שהנני מוכר לך כסף, ולא אמרתי אידיוט. הגענו. אז במפתח של ימינו, ברור שאתם צודקות. היום לא רגילים לפרק מנעולים מהדלתות, ולכל מנעול יש מפתח אחד. אבל בזמן המשנה היה בריח, זה לא כמו מפתח של היום. היה בריח על הדלת שאיתו היו נועלים את הדלת, ולפעמים היו מפרקים את הבריח מהדלת. אם מכרו בית סתם, אז באמת מכרו את הדלת ולא מכרו את המפתח. הקונה לא יכול להגיד שהוא צריך לקבל גם את הבריח הזה. מה הדינים הבאים? שלום אביגיל, איפה אבא? עסוק, אז ביקש שאני אפגש איתכם. אז חבל שלא קראנו לאפרת. אז טוב, כמו שאמרתי לאבא, אנחנו שכחנו במחסן כל מיני דברים, משקפת, ומה זה עוד היה, הלל? בגדים כאלה, שנראים כמו תחפושת. כן, ראיתי את זה. אוקיי, ו... אני אמכור לכם את זה בכיף בחזרה. מה? אני יכול בבקשה לדבר עם אבא שלך? זה מה שהוא אמר. מכר את המכתשת הקבועה, אבל לא את המיטלטלת. מכר את האסטרובל, אבל לא את הכרם. ולא את התנור, ולא את הקיריים. יפה מאוד. אז מדובר כאן על כל מיני כלי מטבח. חלק קטנים, חלק גדולים. הרעיון הוא שכל דבר שמחובר לבית כלול במחירה. אבל דברים שהם מטלטלים, שהם זזים, הדברים האלה לא כלולים במחירה. אז יש כאן למשל מכתשת, דבר שקודשים איתו. אז אם הוא קבוע בבית, זה חלק מהבית. אבל אם הוא מטלטל, הוא לא חלק מהבית. או בוא ניקח בימינו, אם אדם מוכר בית, מן הסתם הוא מוכר את השיש, ואת הברז, ואת ארונות המטבח, שהם חלק קבוע מהבית. אבל כנראה הוא לא מתכוון למכור את הסירים, ולא את המיקסר, ולא את הבלנדר, ולא את הקומקום. זה העיקרון שעולה כאן מן המשנה. מכרת, אז מכרת. הוא היה מוכן לשלם, כי רצה גם את התכולה. אתה בעצמך אמרת לו שאתה מוכר את כל התכולה של המחסן. נכון, אבל אמרתי שזה גם הכל גרוטאות, מה שמוכיח שלא תכננתי למכור משקפת. את באמת חושבת שאם הייתי יודע שיש שם דברים שאנחנו צריכים, הייתי מוכר אותם?
זה לא יאמן, את ואפרת חברות הכי טובות. ממתי חברות עושות דברים כאלה אחת לשנייה? אתה צודק, חברות טובות לא עושות הרבה דברים אחת לשנייה. אם מישהו אומר שהוא רוצה למכור מחסן כתר ולא מפרט, זה אומר שרק המחסן עצמו נמכר? את ממש צודקת. מצד שני, הרבה פעמים אנשים מוכרים מחסן כי להיפטר ממה שיש בו כל מיני גרוטאות שאין להם מה לעשות איתם. שנייה רגע, אז אם המוכר אמר במפורש שכל מה שבתוך המחסן הוא מתכוון למכור, אז כל מה שבתוך המחסן יהיה כלול במכירה? שאלה מצוינת, זה דומה למקרה הבא, אז תקראי לנו בבקשה את ההמשך. בזמן שאמר לא, ובכל מה שבתוכו, הרי כולם מכורים. כלומר, אם המוכר אמר בפירוש שכל מה שבבית כלול במכירה, אז כל תשמישי הבית, הכל הופך להיות שייך לקונה. ואם פתאום מוצאים במחסן טבעת זהב או משקפת, שהמוכר בכלל לא ידע שהן נמצאות במחסן, אז גם זה כלול במכירה? בדיוק, רק שאלה לא גורטאות, והמוכר אמר במפורש שהוא מוכר את התכולה של המחסן כדי להיפטר מהגורטאות. אתן שואלות שאלות מצוינות. לגבי טבעת זהב, נראה שאתן צודקות, כי כשאדם מוכר מחסן עם גרוטאות, הוא לא מתכוון לטבעת זהב. אם הוא היה יודע שיש שם טבעת זהב, מן הסתם היה מוציא אותה החוצה. גם הקונה כנראה לא חשב לקבל מציאה כזאת כמו טבעת זהב, הוא חשב קונה גרוטאות, ולכן דבר כזה לא כלול במכירה. ומה לגבי המשקפת? זה כבר יותר גבולי. כי מצד אחד, כשאדם מוכר דברים במחסן, אז יכול להיות שיש שם משקפת ששוכבת הרבה שנים, ובאמת האדם מתכוון למכור גם אותה. אבל מצד שני, אם זו משקפת ממש טובה ובמצב טוב, ומשתמשים בה, אז יש מקום להסתפק בזה. כמה את רוצה על זה? 400 שקל. אבא, אל תשלם לה. מצטערת, זה מחיר הגיוני לדעתי. לא כך מתנהגים יהודים. בושי ויחלמי חברתה של אפרתה. מי זה הילד הזה? אף אם הדין היה עמך, זו לא דרכה של תורה. דרכך היא מידת הדין, ולא מידת החסד. אז שיש 300. בסדר. מקובל. זה לא הוגן לדעתי, שתדעי אביגיל. אביגיל. ואם היו דברים במחסן שבכלל לא שייכים למוכר, נגיד הילדים שלו מצאו איזה משהו ושמו את זה שם עד שהם ימצאו את מי שאיבד את זה, אז גם זה כלול? שאלה נהדרת. ודאי שאדם לא יכול למכור דבר שלא שייך לו. אז אם יש במחסן חפץ שלא שייך לו, החפץ הזה לא כלול במכירה. רק רגע. כן, אפרת. כן? הבנתי. כל הכבוד, אפרת. כן, אני אמסור להם, אני אראה אותה. מסתבר שמכירת הבגדים והמשקפת לא תקפה, כי הם לא היו שלי, אז לא יכולתי למכור אותם. זה הדין. אז אם זה הדין... זה הדין. תודה רבה, אביגיל. אגב, אפרת מוסרת דש חם. כן. תודה. אמרתי להם מה למדנו, הם יחזרו את המשקפת. תודה. שאתה לא מפספס כלום, כן? כן. הילדות האלה לא ראינו אותה כמו קודם? כן. חשוד, לא? כן. טעים הארטיק? כן. כן. יאללה, צריך לזוז אחריהם. טוב, ביי. ביי. זה הלינק לחישוב על פי הנוסחה שפיתחתי. positron.com/quantum calculator. על החיים ועל המוות. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון
ראש איתה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. כל רץ, לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. גם במגזין אותיות וילדים רצים למשנה. חפשו מגזין אותיות וילדים.